שלום לכל האחים שלי מנויי חריף. אני מזמין אתכם להיכנס כאן ללינק ולשמוע את הגרסה החריפה והמטורפת שהכנו ללהיט של סבלימינל על החלום של כל גבר. אז כנסו אחים שלי ותהנו. החלום של כל גבר, 2 קילומטר מעל כל היתר, רכה ועוטפת, יפה מתוקה, כל מילה מלטפת. אני יודע, מישהו למעלה רואה ושומע שאני נוסע, רק מתפלל שישמור לי עליה.